יש שם מספיק. בסדר, יופי. ערב טוב לכולם. קודם כל צריך להציג, כן, ההופעה שלי כאן היא מקרית בלבד, והסיבה היחידה זה בגלל שאימא שלי עומדת לידי. ודבר שני, הסיבה שהתכנסנו כאן הערב, כן, וזה הכל התחיל ממשהו דומה שהתרחש לפני כמה שנים אצל שרה בבית, ובין הנוכחים היו בני משפחת ריין ששמעו את זה וביקשו בהזדמנות לעשות את זה בסדר גודל קצת יותר מאשר בבית. והיות ובשבוע הבא נדמה לי, יום השנה לזכר נשמות אורי דבורה, הרב חיים לייב והרבנית לינדה רישה דייביס, ולכן הוחלט לנצל את אותו ערב ולהתכנס כאן. בנוסף לזה שזה גם יום ירושלים, ויש לזה משמעות מיוחדת. אמרו לי גם להציג את אמא שלי, כן? קצת בעיה, 64 שנים מכיר אותה וקשה מאוד לעשות את זה. כן, ונראה לי שחלק גדול מהיושבים כאן מכירים קצת יותר ממני בגלל שמתראים ביום יום, דבר שלי אין את הזכות והפריבילגיה הזו. מה שכן, אני חושב שאפשר לומר בפה מלא שהיחידה שנמצאת בחדר הזה שאפשר להגיד עליה שהיא פלסטינאית היא לא היחידה. לא היחידה, סליחה שלוש? עוד יותר טוב. היינו מראים אתכם לכאן גם כן באותה הזדמנות. אנחנו נגיע. אבל היחידה שהחברים שלו כשהם מתייחסים לאמא אומרים האמא הטרוריסטית שלך, ואני מקבל את זה בברכה, ואני מקבל את זה בכבוד רב, כן, בכמה מילים על אמא או שאתם יודעים או שלא יודעים, כן, נולדה בירושלים, שכונת מאה שערים, אני לא אגיד באיזה שנה. אני אומר להם, אולי. אני מתכוונת לקחת אותם חזרה במהרת הזמן. את כל העזיבה של הבית החרדי וההצטרפות למחתרת והפגישה עם אבא ותוצאה אחת מתוך 3 שעומד כאן במקרה וכו' וכו', אלה דברים שאמא כבר תספר לכם אולי. לכן, בשמחה רבה. תודה. אני חושבת שלא אצטרך לזה. אוי. אני מאמינה שכולם ישמעו אותי, ואם לא ישמעו, טוב, תודה. תודה, אני לא חושבת שאני צריכה את זה. אני רוצה להקדים ולומר שאני יודעת שיש פה אנשים שאינם שוחים בשפה העברית, כך שאני אדבר לאט כדי שכולם יבינו. זה א'. ב', כפי שאמרתי לפני רגע, אני רוצה לקחת אתכם איתי למנהרת הזמן. אני חוזרת לאו דווקא לגילי. אני חושבת שאף אחד מאיתנו, כולל אותי, לא היינו אפילו, לא חשבו עדיין על אודותינו. 2 אירועים עולמיים שאני לא ארחיב עליהם, כי אני רוצה לספר על עצמי ומה שאני עשיתי במחתרת. אבל אני מוכרחה לגעת בשני האירועים האלה, ואני גם אסכם את שני האירועים האלה בסוף. 1, הצהרת בלפור. אני מקווה שכולם פה שמעו על הצהרת בלפור. הלורד בלפור הביא מכתב מהוד מלכותו מלך אנגליה ומסר אותו לנשיא הציונות העולמית לרוטשילד,
שהם רואים בעין יפה את בניית בניין הבית היהודי הלאומי בארץ ישראל. אני לא רוצה להרחיב יותר. האירוע העולמי השני היה מהפכה הבולשביקית. סליחה. שמתי ליפסטיק וזה לא טוב. ממש לא טוב, זה מייבש. המהפכה הבולשביקית, שתיהן, גם הצהרת בלפור וגם המהפכה הבולשביקית, שניהם באו כמעט באותו זמן. אם ניקח לפי הלוח הרוסי, זה היה באוקטובר וזה בנובמבר. אם ניקח לפי הלוח הלועזי של היום, שניהם קרו בנובמבר 1917. באותה שנה גם נכנס אלנבי לארץ ישראל וכבש את ירושלים. ושוב, אני לא מרחיבה עדיין, אני לא מרחיבה. מה לנו, לכולנו, ובעיקר ללוחמי המחתרת, או אפילו לוחמי ההגנה, כן? כי ההגנה הייתה לפעמים רק מחתרת למחצה, ועל זה אני אדבר. בכל אופן, שני האירועים האלה היו מאוד מאוד חשובים. עכשיו אני חוזרת לעצמי. עמיחי אמנם הציג אותי, אבל אני חוזרת ואומרת, שמי אהובה מייזל סלבית גרליץ, נולדתי בירושלים בשכונת מאה שערים למשפחה חסידית, משפחה חרדית, אבל החרדים אז לא היו כמו היום. החרדים היו יהודים לכל דבר. הם גם לא קראו לעצמם חרדים. נולדתי בשנת 1929. תעשו את החשבון. והשנה הזאת, 1929, ידועה כשנת פרעות ומאורעות, למרות שהיו גם מאורעות, כך קראנו לזה, פרעות או מאורעות, ב-1920 ו-1921, אבל אני אתחיל מ-29 והלאה. ואחר כך היו לנו פרעות או מאורעות בשנת 36-39, המרד הערבי, ועל זה אני כן ארחיב, כי זה מאוד מאוד חשוב. ב-29, אתם יודעים, הייתה השחיטה הגדולה בחברון. זה למעשה התחיל בירושלים ונמשך לחברון. וכבר אז, ב-29, החליט השולט הבריטי שחברון תישאר ערבית. השחיטה הייתה גדולה, 67 יהודים נרצחו, 64 נפצעו, אחרים ניצלו על ידי כמה ערבים טובים, והבריטים החליטו שאנחנו צריכים לצאת מחברון, ואם נצא מחברון הם יעזרו לנו אחר כך לשוב אליה. זה היה ב-29. אמנם היהודים יצאו כי לא הייתה ברירה אחרת, הכל היה הרוס. קודם כל הם הרסו גם את בית הדסה, הם הרסו את בית הכנסת אברהם אבינו, שאי אפשר היה להכיר בכלל את בית הכנסת, וקברו אותו. ואחד הדברים שהמוסלמים בדרך כלל עושים, הם בדרך כלל
כל דבר שלא ייראה ולא יימצא, כדי שיוכלו לומר, מעולם לא היה פה. כל תרבות שהם הגיעו אליה, הם כיסו אותה. וכך הם עשו גם כאן. למרות הכל, בשנת 31, קמו יהודים שחיו בחברון ואמרו, אנחנו חוזרים לעיר. אנחנו לא מוכנים לוותר על עיר האבות. אבל הבריטים רצו אחרת. שוב היו פרעות, והם שוב הבטיחו לנו שאם אנחנו נצא בשקט, הם יחזירו לנו את חברון. וזה לא היה. מ-31 לא היה יישוב יהודי בחברון עד 67. ולהראות לכם משהו דומה, אבל, ואני חוזרת בזמן, לכאן ולכאן. דבר דומה קרה בטבריה. זו גם כן הייתה עיר מעורבת, ואנחנו מדברים למעשה על ערים מעורבות. טבריה הייתה עיר מעורבת, וב-47 הערבים פשוט נכנסו לשוק וירו ביהודים. היהודים באותו זמן קמו ועלו לגבעה לקריית שמואל, או לקריית שמואל נדמה לי שזה היה נקרא, בטבריה, והערבים נשארו בעיר העתיקה. אז באותו זמן קמה ההגנה וירדה לעיר ועשו כמה וכמה מבצרים והחליטו, אנחנו לא מוותרים על טבריה. לא מוותרים. אנחנו יודעים מה שקרה בחברון. אמנם הבריטים זה מבטיחים לנו שאנחנו נוכל לצאת בשקט ולהיכנס בשקט, אנחנו לא מאמינים יותר. אם כן, טבריה הייתה העיר העברית הראשונה ב-48 לפני שקמה המדינה. סליחה. צריכה להוריד את זה. ממש להוריד, אסור לעשות את זה. סליחה.